מצאנו דירה קטנה בעליית הגג, הדירה הזאת... תנסה לא לצלם הרבה תמונות, כי אין עד כך זכויות של... לא. אני קראתי את היומן שהוא אולי התעודה הכי אמיתית והכי טובה מה שהיה בגטו. הוא היה בחור אינטליגנטי, ידע מה קורה וכתב על הכל. Not all the diary remained. What we have today is only 5 notebooks of what the diary had when it was written. But fortunately, what we have was rescued by a Polish inhabitant of Lodz, and it gives us the perspective of the reality in that ghetto as seen by a Jewish boy. דוד הכרתי בגטו, היינו בכיתה אחת, ישבנו, אם אני זוכר, בספסל אחד, עבדנו אחר כך במפעל אחד, היינו בתנועת נוער, התווכחנו, דיברנו, ראיתי, כולנו היינו חלשים, רעבים, ראינו איך מהמשפחה שלו, האבא נפטר, האחות נפטרה, היו לכולם בעיות, לא היו אולי בעיות יותר קשות מאשר האחרים, עובדה שהוא נפטר מרעב. בגטו. בגטו. אני חושב שזה היה הסוד שלו. הוא לא סיפר לאף אחד שהוא כותב יומן. The historical value of this diary and of all diaries is extremely high because we are talking about a reality depicted in real time. This is not the testimony given by survivors after the war, which changed because of different reasons.